טוב. אני רוצה להראות לך את הסרום החדש שלנו. זה סרום שהוא מעלים קמטים, הוא גורם למתיחת העור והצרת העור, הידוק העור. אז אנחנו הולכים להציל אותך ב10 שנים, מה את אומרת? אני מסכימה. יופי, נהדר. אז אנחנו מתחילים, קודם כל חשוב למרוח את הסרום על פנים נקיות משומנים. כמובן גם נקיות מאיפור. אז רצוי לרחוץ את הפנים לפני, ואם לא, אז לנקות אותם במגבון לח. אם יש צורך, אם את משתמשת בקרם לחות, אז את יכולה לשים שכבה ממש דקה ועדינה של קרם לחות, אבל לחכות כרבע שעה 20 דקות עד שקרם הלחות יתייבש ונוכל להשתמש בסרום על הפנים כמה שיותר נקיות. אין בעיה. מעולה. אז אנחנו מתחילים מליאור הבקבוקון, יש לנער אותו ממש טוב טוב טוב, ואנחנו משתמשים ממש במעט מאוד של הסרום. אני פתחתי עכשיו בקבוק חדש, אז הנה ממש אפונה, ואנחנו מורחים בעדינות על אזורי הקמטים המוכרים לנו, אם זה אזור המצח, מסביב לעיניים. תגידי לי, אין לזה תופעות לוואי? לא, אין לזה תופעות לוואי, וזה מתאים לכל סוגי העור, לגברים ונשים. אז אנחנו מורחים על כל אזורי הקמטים, על האף, מסביב לפה, לסנטר ולחיים. וכמה זמן זה מחזיק החומר הזה? כמה שעות? זה מחזיק עד כ8-10 שעות. חשוב רק לדעת, סינה, שאם השתמשנו ביותר מדי מהסרום, עלולה להישאר לנו שיורת לבנה, קמטים כאלה עדינים מלבנים של הסרום, אז אפשר פשוט לנגב אותם עם האצבע או עם מגבון לח. זה ייקח 3 דקות, כמו שאמרנו, כ3 דקות, עד שנראה תוצאות. מה זה תוצאות? זה מתיחה? אני מרגישה? כן, ומעלים את הקמטים וזה בדיוק. את תרגישי בעצם איזושהי מתיחה בפנים, אבל זה בסדר גמור. ככל שתברכי את הסרום ביום יום, העור יתרגל והרגשת המתיחה תיעלם. אחרי השימוש בסרום, רק מאוד מאוד חשוב להקפיד לא להשתמש במוצרי מייקאפ שומניים, כי כמו שאמרנו זה סרום שהוא מתנגד לשומנים, אלא רק במייקאפ מינרלי.